אני יודע שנשים עושות הפרשת חלה, זה ממש אירוע. אני מכיר את זה, אני מזמינה להפרשת חלה, תבואי להפרשת חלה. יש אירוע מסוים או משהו שקורה בחיים של אישה שכדאי לעשות אירוע כזה? קודם כל, ברגע שמתקיים האירוע הזו מצווה שניתנה לנשים עם תפילות, ואז כשעומדות נשים וביחד מתפללות את התפילה, וביחד שותפות, זה דבר עצום. כל המושג של תפילה, אנחנו בעצם הלכות תפילה למדים מאישה גדולה, חנה, האימא של שמואל הנביא. היא נעמדה בתפילה ומלמדת אותנו בגמרא בברכות, כל ההלכות נלמדות מהפסוקים שמופיעים בתפילתה של חנה. נשים, תפילתן יקרה ואהובה, ולכן כאשר אישה, שזו מצווה שמוטלת עליה, עומדת בתפילה עם חברותיה, יש לזה עוצמה מיוחדת, ולנו לא נותר אלא לקנא גם בזה.